תגידי לך מה שכתוב, זה מה שיקרה. שיגידו מה שהם רוצים. התורה יש לה עכשיו תאריך מדויק, מתי שזה יקרה. אז רק אם אתה יכול, אורן, אתה הולך עד כדי... או, יפה, יפה. שמוני, אני מזמין אותך לגן החשמל. אה, יפה, יפה. אביר! תבוא גם מחר. שק הלך לחיפה. לנפילה בחיפה, בקריית אתא.